סוכה דף לז, מתחילים בעזרת השם, דף ל"ו עמוד ב' במשנה למטה. סוד זה נתגלה אליי בחלום. כך כותב המקובל האלוקי רבי מנחם, רקנתי זכותו יגן עלינו. כותב את זה בחיבור שלו על התורה בפרשת אמור, ומרן הבית יוסף מביא את זה בסימן תרנ"א. מה נגלה בחלום למקובל האלוקי רבי מנחם רקנתי? זה היה בלילי יום טוב הראשון של חג הסוכות, התארח אצלו באותו חג, התאחסן אצלי חסיד אחד אשכנזי, שמו הרב יצחק. והנה בחלום אני רואה את האורח שהיה כותב השם, h'm. יש שם יוד אחרי זה ה, אחרי זה ו, אחרי זה -ה", -ה", ה, הוא כתב את השם הזה. הוא כתב את היוד, אחרי זה את ההי, -Hey, אחרי זה את הוו, סמוכים, ואת ההי, -Hey, הרבי... האות הרביעית, הוא כתב אחר כך בנפרד, לא כמילה אחת. התפלאתי בחלום לראות את האורח כותב ככה את השם. ואמרתי לו, מה זה עשית? למה? והשיב לי, כך נוהגים במקומנו. ומחיתי בו, אין דבר כזה, זה לא תלוי במנהג. שם, קודש, י' כ' ו' וו"ד, צריכים לכתוב יחד את הארבע אותיות, אתה לא יכול לכתוב את האי האחרונה בנפרד. וכתבתי אותו שלם, את כל הארבע אותיות יחד. הסתומם על המראה ואין מבין, לא, הצלח, לא הבנתי מה החלום המוזר הזה. כותב שלוש אותיות, אחרי זה את האות הרביעית בנפרד. הרי כל עם ישראל יודעים שכותבים את הארבע אותיות של שם השם, יחד. למחר, בעת נטילת הלולב, הבנתי. ראיתי שלא היה מנענע רק הלולב ומיניו בלתי האתרוג. ביד ימין הרי מחזיקים את הלולב עם ההדסים והערבות, וביד שמאל מחזיקים את האתרוג. והוא נענע רק את היד הימנית, לולב והדסים והערבות, והאתרוג היה בנפרד. לא נענע אותו ביחד עם כל, הארבע, עם כל השלושת המינים. והבנתי פתרון חלומי, שצריך באמת למחות בו על זה, וללמד אותו לחבר את ארבעת המינים ביחד. האתרוג צריך להיות יחד עם הלולב, ההדסים והערבות. ובאמת ההוא חזר בו. והבית יוסף מביא את זה להלכה. שכשנוטלים את הלולב ומנענעים את ארבעת המינים צריכים שהם יהיו יחד, האתרוג ביחד עם הלולב, ההדסים והערבות. מביא הריקנתי שם מה הסוד? למה הם צריכים להיות יחד? כי ארבעת המינים מרמזים על ארבע אותיות של שם השם, שם י' כו"ק. הוא מביא שם מהמדרש. מביאים מהמדרש, שהמדרש אומר שהקדוש ברוך הוא נמשל כביכול ללולב, להדסים, לערבות, לאתרוג, מביא פסוקים שם במדרש רבה, ספר ויקרא פרשה ל. בנוסף הרי הזוהר הקדוש כתוב בחלק א' דף רכ שהארבעת המינים הם כנגד ארבע אותיות של שם י"ק ו"ק ולכן יש מעלה גדולה את כל הארבעת המינים לחבר יחד בשעה ש... נוטלים אותם ובשעה שמנענעים אותם. אנחנו עוגדים יחד את הלולב, ההדסים והערבות, מחזיקים אותם ביד ימין, ואת האתרוג מחזיקים ביד שמאל, אבל כשבאים ליטול אותם, מצמידים אותם יחד. למדנו לעיל שלפי דעתו של רבי יהודה, יש חיוב לאגוד את הלולב, ההדסים והערבות יחד. לאגוד אותם, לקשור אותם ביחד. במה קושרים אותם יחד? אומרת המשנה, אין עוגדין את הלולב עם ההדס והערבה, אלא במינו, במינו של הלולב, במינו של העץ דקל. תיקח למשל עלים של, של הלולב, ועם זה תקשור את הלולב יחד עם ההדסים והערבות. אלה הם דברי רבי יהודה, שלפי דעתו חייבים להגוד את הלולב יחד עם ההדסים והערבות. אפשר להביא רמז וסימן לזכור שלפי דעתו של רבי יהודה חייבים להגוד את המינים יחד. כי רבי יהודה, השם שלו יהודה, זה אותיות שם י, קיי ו, קיי, ביחד עם האות ד' שהיא גמטרייה 4, כנגד הארבע אותיות של שם המפורש, שם י, קיי ו, קיי. שצריך לאגד לה, את המינים יחד, כדי שהשם של השם יהיה מחובר, כל האותיות יהיו מחוברות יחד. רבי מאיר אומר, אין חיוב לאגוד את השלוש מינים יחד, אבל יש מצווה לאגוד אותם יחד, משום זה כלי וענווהו. הנווה הוא מלשון נאה, לעשות את ארבעת המינים שיהיו נאים. עכשיו זה לא חייב להיות דווקא במינו של האר... במינו של אחד מארבעת המינים, אחד משלושת המינים. אפשר אפילו בחוט, במשיכה. ואני אוכיח לך את זה. אמר רבי מאיר, מעשה באנשי ירושלים, שהיו גדולי ירושלים, שהיו אוגדים את לולוויהם עם שאר המינים, בגימוניות של זהב. רש"י נוקט גימוניות מלשון אגמון. אגמון זה חכה שדגים איתה דגים. שבקצה שלה היא קצת מכופפת, אז גם כן הם היו עשויים מזהב, היו עוגדים את המינים בגימוניות של זהב. אתה רואה מפה שלא חייבים דווקא במינו של הלולב, או של ההדסים, הערבות. אמרו לו, אין מי מאנשי ירושלים, זה שהם היו עוק... קושרים את הלולב בגימוניות של זהב, כי זה לא היה אגודה, לא, הם לא אגדו את הלולב עם הגימוניות האלה, אלא הם היו עוקדים את הלולב במינו היו עוקדים אותו מלמטה. באיזה מין עלה של הלולב הם היו עוקדים מלמטה, את הלולב יחד עם ההדסים והערבות, ולמעלה שמו גימוניות של זהב כדי לנאות את המצווה שתהיה נאה. אבל הקשירה עצמה הייתה במינו של הלולב באמת. במשנה למדנו שלפי רבי יהודה צריך לאגוד את הלולב עם ההדסים והערבות במינו של הדקל אז יכול להיות שזה בשביל יופי אמר רבא לא, לא חייב להיות שזה בשביל הדר ויופי אלא אפילו בסיב שגדל סביב הדקל ונכרח סביב הדקל כמו לולבי גפנים גם איתו אפשר לאגוד אפילו שזה לא כל כך נאה ואפילו בעיקר עד הדיקלה, אפילו בגזע לקחת מהגזע של הדקל ולקלף ול, ממנו ולעשות ממנו איזשהו ח... איזשהו חוט לקשור, זה גם כן טוב. ואמר רבא, מה איתם עד רבי יהודה שצריך לאגוד דווקא במינו באמת, אם ככה? אם זה לא משום ההדר של הלולב, אז למה כן? כסבר, לולב צריך אגד מהתורה. לומד את זה מאגודת איזוב. לומדים מאגודת איזוב, כמו ששם צריך... היה צריך לאגוד את זה, את האגודת איזוב. ככה גם צריך לאגוד את ארבעת המינים, את שלושת המינים. ואם הייתי מינה האחרינה, ואם הוא יאגוד עם חוט מסוג אחר, לא מהלולב או הדסים הערבות, הווה חמישה מיני. אז יש את ארבעת מינים, את הלולב, הדסים הערבות ואתרוג, ויש עוד את המין שאיתו הוא עוגד את המינים האלה יחד. ואם כן הוא עובר על בל תוסיף. ואמר הווה, מינה מינה לה דסיב ועיקרא דדיקלה מינא דלולב ההוא. מאיפה אני לוקח שסיב ועיקר הדקל, זה גם כן מימין הלולב, מכיוון שזה חלק מהעץ דקל. דתניא ברייתא. התורה אומרת, בסוכות תשבו שבעת ימים. באיזה סוג סכך אפשר לסכך את הסוכה? לפי רבי מאיר, סוכה של כל דבר. דברי רבי מאיר. יש שני תנאים. שזה דבר שגידולו מן הארץ, ודבר שאינו מקבל טומאה. ושהוא כמובן צריך להיות תלוש מן הקרקע. זהו, אבל אתה יכול לסכך בכל דבר. כך דעתו של רבי מאיר. רבי יהודה אומר, אין סוכה נוהגת אלא בארבעה מינים שבלולב. אתה יכול לסכך רק עם הארבעה מינים שבלולב. חידוש. והוא לומד את זה בקל וחומר. מה קל וחומר? והדין נותן. ומה לולב שאין נוטלים לולב בלילה, אלא רק ביום. שאין נוהג בלילות כבימים. בכל זאת, מחמירים שאינו נוהג אלא בארבעת המינים, ולא בדברים אחרים. כל שכן סוכה, שנוהגת גם בלילות. יש חיוב לשבת בסוכה. כבימים. אז אינו עוד אינש נוהגת אלא בארבעת המינים? אז ודאי שנוהג, החומרה של ארבעת המינים תנהג בסוכה, שהסוכה הרבה יותר חמורה מארבעת המינים. אמרו לו, תראה, אם אתה בא לעשות קל וחומר, להחמיר, ובסוף, בגלל הקל וחומר שלך רק יבוא קולה יותר גדולה, אז אל תעשה קל וחומר. כל דין, כל קל וחומר שאתה דן תחילתו להחמיר, כי אתה רוצה להחמיר, להגיד שצריך לעשות סוכה דווקא מארבעת המינים, ולא משום דבר אחר. וסופו, בסופו של דבר, להקל. מה יצא? כמו שהגמרא מיד מביאה, יצא מזה קולה. כזה קל וחומר אינו דין, זה לא נקרא קל וחומר. כי אתה לא, אתה לא מחמיר פה, אתה בעצם מביא אותו לידי להקל. אז מה תגיד, שסוכה יותר חמורה לכן מה? לכן תלמד את הקל וחומר ותקל יותר, ויבואו לידי כולה יותר גדולה? זה לא נקרא קל וחומר. למה זה יוצא כולה אם אתה תגיד שצריכים לסכך דווקא בארבעת המינים? כי אם הוא לא מצא סכך מארבעת המינים, מה הוא יעשה? הוא לא יעשה סוכה בכלל. יהיה יושב ובטל. זאת אומרת שהוא פטור ממצוות סוכה. ואתה מקל עליו. והתורה אמרה, בסוכות תשבו, בסוכות תשבו שבעת ימים. סוכה של כל דבר, לא דווקא של ארבעת המינים, אני אתן לך עוד הוכחה שאפשר לסכך גם בדברים שהם לא ארבעת המינים. וכן בעזרא הסופר הוא אומר, שבתקופת חג הסוכות ראשי העדה אמרו לעם, צאו ההר, שם בהר, יש שם כל מיני סוגים של צמחים, והביאו עלי זית, ועלי עץ שמן, ועלי הדס, ועלי תמרים, ועלי עץ אבות, לעשות סוכות ככתוב. ממה תעשה סוכה? אז בסדר, תמרים, הדס, עץ אבות, בסדר. ומה עם עלי זית? עלי עץ שמן? זה מארבעת המינים? לא. ובכל זאת, אפשר להביא את זה בשביל סכך. ורבי יהודה סבר, נו איך הוא מסביר את הפסוק? מה תעשה עם העלי זית ועלי עץ שמן? הרי אי אפשר לסכך בהם. מה התשובה? רבי יהודה סבר, עני לדפנות. זה באמת לא מיועד לסכך, זה מיועד לדפנות. עלי הדס ועלי תמרים ועלי עצבות, שזה מש... מארבעת המינים, זה לסכך. טוב. לפי דעתו של, רב, של רבי יהודה צריך דווקא לאגוד את, את שלושת המינים, את תעלולב, הדס וערבות, דווקא במין הלולב. וסיב ועיקר הדקל זה גם נקרא ממין הלולב. מאיפה אני מוכיח את זה? ותנן המשנה אומרת למסככין בנסרין דברי רבי יהודה. אפשר לסכך את הסוכה לפי רבי יהודה בנסרים של עץ. עכשיו נסרים של עץ לפי רבי יהודה, איזה עץ מדובר פה? הרי רבי יהודה אומר שאפשר לסכך רק בארבעת המינים. אז מדובר פה על עץ ממינו של הלולב, בעץ דקל. ועץ דקל נקרא מינו של הלולב, אז אתה רואה שעיקר הדדיקלה זה מינו של הלולב, עיקר הדקל זה מינו של הלולב. על מסיב ועיקר הדדיקלה דקלה ממינא דה לולב ההוא, שמע מינא. אתה רואה מפה באמת שאפשר לאגוד את הלולב עם ה... הדסים הסיבי גם עם עיקר הדקל, גם עם הגזע של הדקל, אתה תקלף ממנו, אתה עושה ממנו רצועה כזאת, תאגוד איתו את הלולב. שואלת הגמרא, רגע, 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 ומי אמר רבי יהודה, ארבעת המינים אין מידי אחרינא לא? לפי רבי יהודה אי אפשר לסכך את הסכך של הסוכה בקורות אחרות, אם זה לא עשוי מארבעת המינים? והתניא, ברייתא, סיכך בנסרים של ארז. ארז זה לולב, זה הדסים, זה ערבות, מה זה ארז? שיש בהן ארבעה טפחים, אז דברי הכל פסולה עסוקה. כי אי אפשר לסכך בנסרים כאלה רחבים, כי זה כמו הנסרים של התקרה, ויש גזירת תקרה, לא ניכנס לזה. אבל אם אין בהם בנסרים האלה רוחב של ארבעה טפחים, רבי מאיר פוסל ורבי יהודה, שאתה אומר שהוא סובר שצריך דווקא סכך מארבעת המינים, מכשיר לסכך בנסחים של ארז, ומודה רבי מאיר, שאפילו אם בנסרים רחבים ארבעה טפחים, יש דרך שאי אפשר לסכך בהם. מה הדרך? שאם יש אוויר בין נסר לנסר, בין נסר של ארבעה טפחים לבין הנסר השני של ארבעה טפחים, יש ביניהם אוויר ברוחב כמלוא נסר, דהיינו ארבעה טפחים, שמניח פסל, פסולת גורן ויקב של שכך כשר, ביניהם, בין הנסרים, והסוכה כשרה. ולעיל הסברנו בדף י"ח עמוד א', שאם סכך פסול פוסל בארבעה טפחים, מדובר פה שהסוכה תהיה כשרה באמצע, שיש לך ארבעה טפחים פה ועוד ארבעה טפחים מפה, וביחד זה שמונה טפחים, בקיצור זה יוצא סוכה כשרה. אבל על כל פנים, מה אנחנו רואים בדבריו של רבי יהודה? שאפשר לסכך בנסרים של ארז. זה הרי לכאורה לא מארבעת המינים. עונה הגמרא, למה? ארז זה כן מארבעת המינים, מהי ארז? הדס. הדס זה ארז? כן. כדרב בר אבונה דאמר רבב אבונה. עמרי בי רב בבית מדרשו של רב אמרו עשרה מיני ארזים הם, ואחד מהם זה הדס. שנאמר אתן במדבר ארז שיטה והדס וגומר בכל אופן הדס זה סוג של ארז. Evet. כן הדס זה סוג של ארז. רבי יהודה סובר שחייבים לאגוד את הלולב וצריך לאגוד אותו במינו. לעומת זאת רבי מאיר סובר שלא חייבים לאגוד את הלולב, לכן אפשר גם לאגוד אותו בדברים אחרים. רבי מאיר אומר שאפשר לאגוד את הלולב אפילו במשיכה, כל חוט שהוא. טניה אמר רבי מאיר, אני אוכיח לכם שאפשר לאגוד את הלולב גם בחוט אחר, לאו דווקא במינו של הלולב. מעשה ביקירי ירושלים, נכבדי ירושלים, עשירי ירושלים. שהיו עוגדים את לולביהם בגימוניות של זהב, בחוטים מזהב כפופים. אמרו לו אלה שסורים כמו רבי יהודה, משם ראייה זה לא ראייה. במינו היו עוגדים אותו מלמטה. זאת אומרת, עיקר האיגוד שאגדו את הלולב היה במינו, ובנוסף מלמעלה רק לקישוט היו עוגדים אותו בגימוניות של זהב. מספרת הגמרא אמר להו רבה, הוא נתן הוראה להנו מגדלי אושנה, מגדלי לא מלשון מגדלים, אלא גודלים, האלה שהיו אוגדים את ארבעת המינים, את הלולבים, שהם היו אוגדים דבי ריש גלותא בביתו של ראש הגולה, אז הוא נתן להם הוראה, הוא אמר להם ככה, כי גדלי אושנה דבי ריש גלותא, כשאתם אוגדים וקושרים את הלולב של ראש הגולה, שיירו בי בית יד, למטה תשאירו מקום ליד שתחז בלולה וד, הדסים והערבות ולא יחזיק בחוט שאיתו עוגדים אותם אלא יאחז בהם עצמם רק מעל מקום של בית יד שם תאגדו זאת אומרת שהקשירה שה, תהיה קצת גבוהה לא תהיה למטה למטה אלא למטה יהיה מקום להחזיק ומעל המקום להחזיק שם תקשרו למה? כי היכי דלותיה ויהי חציצה כדי שכשהוא יבוא להחזיק את ארבעת המינים, את השלוש, שלושת המינים, לא יחזיק ב, ברצועה של הקשר שקשרו ואגדו את המינים, אלא יחז בה הלולב והדסים והערבות עצמם. למה? כי רבא סובר שאין חובה לאגוד את הלולב, זה רק לנוי. אז אם כן יוצא שהקשר שעוגדים הוא חציצה בין היד לבין הלולב. לעומת זאת רבה אמר, לא צריך להשאיר מקום למטה להחזיק בלי קשר, כי הרי כל לנאותו אינו חוצץ. הרי בשביל מה אתה אוגד את הלולב? לנוי. אז אם כן, זה לא נחשב חציצה, זה חלק מהלולב. ואמר רבא, כשאתה בא לקחת את הלולב לצאת ידי חובה בחג הסוכות, לולין קיטאיניש אושנה בסודרה, שלא יכרוך את המינים באיזשהו בגד. ויהיה חציצה בין היד שלו לבין הלולב. דביינה לקיחה תמה. צריך לקיחה שלמה, שהוא יחזיק את הלולב עצמו. ואם הוא חוצץ בין היד שלו לבין הלולב על ידי בגד, לקה, זה נחשב הפסק. ורבה אמר, אין בזה שום הפסק. לקיחה על ידי דבר אחר, שמה לקיחה. גם כשאני לוקח את הלולב על ידי הבגד, זה נקרא שאני לוקח את הלולב. ואני אוכיח לך את זה. אמר רב אמינא אמינא דלקיחא על ידי דבר אחר שמה לקיחה מאיפה ההוכחה שלי? דתנן משנה במסכת פרה. אדם שנטמע טומאת מת, הוא נגע במת, היה באוהל של מת, נטמע אבל בשביל להיטהר, אז חוץ מזה שאחרי שבעה ימים הוא צריך לטבול ואז הוא יטהר, אז במשך השבעה ימים שהוא סופר לטהרתו צריך להזות עליו מי חטאת. מה זה מי חטאת? זה אפר של פרה אדומה שנתנו אותו במים של מעיין. עכשיו, היו מטלטלים את המים האלה של מי חטאת ממקום למקום ומעיר לעיר, היו שמים את זה בתוך קנים כאלה, וזה היה קנה צר וארוך, והיו סוגרים את זה משני הצדדים, וכשבאים לעזות לה, בשביל לטהר את מת, היו צריכים להשחיל לתוך הקנים את האזוב, ועם העשב של האזוב היו מזים, היו טובלים את האזוב בתוך המי חטאת ומזים. עכשיו, מכיוון שזה היה קנה מאוד מאוד צר, אז איך היו משחילים את האזוב פנימה? משחילים אותו, אבל אם זה היה אזוב קצר והוא לא היה מגיע למים, מה היו עושים? אם האזוב קצר והוא לא מגיע למים, מספקו, דהיינו מעריך אותו כדי סיפוקו כמה שהוא צריך, את האזוב, בחוט. ובכוש, זה פלך שאיתו טובים, זה מין כזה מין כיסם כזה ארוך, וטובל את האזוב על ידי דבר אחר, אתה רואה? הוא לא מחזיק את האזוב עצמו כשהוא טובל אותו בתוך המים, אלא קושר את האזוב לאיזשהו חוט, וביחד עם החוט הוא משחיל את זה פנימה לתוך, לתוך הקנה, ואז זה נוגע במים, ואז הוא מוציא את זה, ואז הוא מזה. וטובל ומעלה ואוחז באזוב ומזה. למה? הוא אוחז באזוב כדי שהוא יוכל לדייק. ואם הוא היה אוחז בחוט, אז זה ככה היה נזז לו לצדדים. אבל בכל אופן, אתה רואה מפה שכשהוא צריך לטבול, שזה מצווה מהתורה לטבול את האזוב בתוך המים, הוא טובל את האזוב על ידי דבר אחר, על ידי חוט, על ידי כוש. והמאי, ולקח וטבל, אמר החמנם, שהוא צריך לטבול. בשעת לקיחה, דהיינו ביד, ולא על ידי דבר אחר. אלא עליו שמע מן הלקיחה על ידי דבר אחר, שמע לקיחה, וכי אתה לא מוכיח מפה, שגם אם אני לוקח את האזוב על ידי חוט, שהוא דבר אחר, זה נקרא שאני לוקח את האזוב, כי החוט זה סך הכל דרך איך לקחת את האזוב, וזה לא, נח... לא נחשב לקיחה על ידי דבר אחר, אלא זה נחשב לקיחה. דוחה הגמרא זה לא ראייה. ממה מי אמר שמשם אפשר להוכיח? גם לעניין לקחת את הלולב עם איזשהו בגד. דיל משאני אתם לעניין איזוב, כיוון דחברי, הוא הרי קשר וחיבר את האיזוב לחוט, לחוט. לכן כגופי דמי, לכן זה נחשב שהוא לוקח את האיזוב עצמו למרות שהוא מחזיק את החוט, כי הוא מחובר לאזוב, אבל כשהוא סתם מחזיק את הארבעת מינים ביחד עם איזה בגד, אולי זה כן נקרא לקיחה לידי דבר אחר שלא נחשב לקיחה. אלא מוכיחה הגמרא מהכה. ממקום אחר. שמשם אנחנו רואים שלקיחה על ידי דבר אחר כן נקרא לקיחה. איך היו מכינים את עמי חטאת? היו צריכים לקחת כלים מאבן, שהכלים האלה לא מקבלים טומאה, שאיתם היו ממלאים מים ממעיין, ובהם היו מפזרים אפר של פרה אדומה. מאיפה היה אפר של פרה אדומה? את האפר גם כן היו שמים במין שפופרת כזאת, והיו שופכים מהשפופרת לתוך ה... אבן עם המים של המעיין וככה מקדשים את המים עכשיו אם הוא לא נתן את האפר לתוך הכלי מהאבן אלא נפל משפופרת לשוקת נפל לא ששפכו אלא הוא נפל מעצמו נפל אפר בלי ששפכו מתוך כוונה אז הקידוש פסול כי צריך לקחת ביד ולשפוך אפר בתוך המים של המעיין אז מה אתה רואה מפה שזה שלקחו ושפכו אפר על ידי שפופרת, זה לא בעיה. אתה יכול לקחת את השפופרת עם האפר ולשפוך ממנה לתוך המים, וזה יהיה כשר. הסיבה כאן שזה פסול כי זה נשפך לבד, כי זה נפל לבד. האי פילו הוא כשר והמאי, ולקחו ונתן, אמר רחמנה, שצריך לקחת ולתת אפר לתוך המים, ואיך אפשר לצאת על ידי כלי? אלא מה אתה רואה מפה? לאו שמע מן הלקיחה על ידי דבר אחר שמע הלקיחה. מוכח מכאן שגם אם אני מחזיק בכלי וכך נותן, זה מקרא שאני נותן. נתינה על ידי דבר אחר שמע נתינה. אותו דבר, כשאני לוקח את המינים שבלולב על ידי בגד, זה גם יהיה קשר. ואמר רבא. אדם שאגד את ההדסים והערבות, שלא ידחוף פנימה את הלולב. לא לידוץ איני שלולה והבושענה, לא ידחוף את הלולב לתוך ההדסים והערבות כשהם כבר קשורים. למה? דילמה, דילמה נטרי תרפי, אולי תוך כדי שהוא דוחק את הלולב לתוך ההדסים והערבות, יפלו עלים מההדסים והערבות, והם כבר לא מחוברים יותר, ובעצם הם חוצצים עכשיו, והאבי חציצה. אותם עלים תלושים חוצצים בין הלולב להדסים והערבות. ואז זה לא נחשב לקיחה אחת, כי יש חציצה בין הלולב לבין ההדסים והערבות. ורבא אמר זה לא חציצה. אתה יודע למה? כי זה מין במינו. בעצם בין מה למה זה חוצץ? בין הלולב להדסים, מה חוצץ ביניהם? העלים של ההדס? זה לא נקרא חציצה, אינו חוצץ. ואמר רבא, אם הוא אגד את הלולב עם ההדסים והערבות יחד, ואחרי זה הוא ראה שלמטה, הלולב קצת ארוך לא מדי. ארוך. אז הוא בא לקצוץ את הלולב מלמטה. אז שיוציא קודם את הלולב החוצה, מתוך האיגוד, ואז יחתוך אותו מלמטה. לא לגוז איניש לולבה כשהוא עדיין בתוך הראשנה, שלא יחתוך את הלולב מלמטה כשהוא אגוד יחד עם ההדסים והערבות. למה? דמשתאי ריוצא. כי יישארו עלים מהלולב. מה קורה? הוא חותך את הלולב מלמטה. עכשיו, הוא חתך את העלים גם. עכשיו, העלים החתוכים עדיין נמצאים בתוך האיגוד. Yeah. כי הרי כשהוא חותך את הלולב מלמטה, הרי הלולב עשוי שדרה שכל שממנה יוצאים עלים. עכשיו, הוא חתך את, העלים, את החלק התחתון של השדרה והעלים, אז העלים, עכשיו תלושים, אותם עלים שהיו מחוברים לחלק התחתון שהוא חתך, עכשיו הם תלושים. והם נמצאים פה בתוך האגודה של ההדסים והערבות, והם חוצצים בין ההדסים והערבות לבין הלולב. ורבא אמר גם פה, אין בזה בעיה, זה לא חציצה, כי מין במינו אינו חוצץ, הרי זה ממין הלולב, זה לא חוצץ. ואמר רבא, הלכה אחרת. הדס של מצווה, שהקצו אותו למצוות ארבעת המינים, מכיוון שההדס מיועד לריח טוב, אז עכשיו אסור להריח בו, כי יש מוקצה שנקרא מוקצה למצוותו. מוקצה למצוותו. מכיוון שהדס עכשיו מוקצה למצוות ארבעת מינים, אסור לי להשתמש בו לדברים אחרים. מכיוון שעיקר השימוש של הדס זה לריח טוב, אז עכשיו כשהוא מוקצה אסור לי להריח בו. אבל אתרוג של מצווה, שהקצו אותו לארבעת מינים, מותר להריח בו. מה ההבדל? מה היא טעמה? ההבדל הוא כזה. הדס דלריך כאה, בדרך כלל למה הוא עומד? לארח בו. כי אקציה, כשהוא הקצה אותו למצוותו, לאיזה עניין הקצה אותו? מריך, שזה דרך הנאתו, מזה אקציה. לעומת את אתרוג דלאכילה כאי עיקר השימוש של אתרוג זה לאכילה, לא לריח. כי אקציה, כשהוא מקצה אותו למצוותו, באמת מזה, ממה שרגילים להשתמש בו, מאכילה, מזה אקציה, שזה דרך ההנאה שלו. זה לעניין סוכות, ואמר רבא עוד דין שקשור לשבת, סתם כל שבת. הדס במחובר לעץ, מחובר לקרקע. מותר להריח בו בשבת ולא חוששים שהוא יעבוד לתלוש את ההדס. אבל לתרוג במחובר אסור להריח בו. למה? מה ההבדל? מה הייתה מה? הדס זה להריח כאילו. כל מה שאתה עושה עם הדס זה להריח, אתה לא הולך לאכול אותו. אישר את ליה להריח, לא למיגה איזה, הוא לא הולך לחתוך את זה מהעץ, בשביל מה הוא צריך לחתוך? הוא נא, הוא יכול להריח מזה גם כשזה מחובר. אבל אתרוג, דה לאכילה כאי, אתרוג זה טעים, זה, יש לו איזשהו טעם מסוים, יש כאלה לא אוהבים לאכול את זה, מיועד לאכילה. אישר את ליה, תתן לו להריח, למיג זה יהיה. הוא תוך כדי שהוא יריח, הוא ישכח שזה שבת, הוא יבוא לקטוף את האתרוג בשביל לאכול את זה, ואז הוא יבוא ל לעבור על מלאכת קוצר בשבת, זה אסור. ואמר רבא, הרי מצווה מקיימים בדרך כלל ביד ימין. אז לכן לולב בימין ואתרוג בשמאל. למה אתה אתרוג בשמאל? תיקח גם את האתרוג ביד ימין. מה הייתה מה? כי הרי עם הלולב יש גם את ההדסים והערבות. סך הכל אנא התלה המצוות, יש פה שלושה מצוות. והי, לעומת זאת האתרוג, חד המצווה זה רק בנפרד. רק אתרוג, לכן זה מחזיק עם ביד שמאל. אמר לרבי ירמיה לרבי זריקה, שאלה שבטח הרבה שלא מכירים את הגמרא הזאת שואלים את השאלה הזאת. מה איתם לא מברכינן אלא על נטילת לולב? למה מברכים על נטילת לולב? למה לא מברכים על נטילת אתרוג, הדסים, ערבות? למה לולב? הרי יש פה ארבעה מינים, למה רק לולב? אז הוא ענה לויל לא וגבוה מכולם. אז הוא הבין מה הכוונה גבוה מכולם שהוא הכי למעלה. אז הוא שאל ולגבי לאתרוג ולבריך, הרי האתרוג יש בו טעם, יש בו ריח, תרים את האתרוג כשיהיה יותר גבוה ועליו תברך. אמר לי, לא, הואיל ובמינו גבוה מכולם, כי העץ דקל הוא העץ הכי גבוה מהעצים האחרים, לכן עליו מברכים, כוח חשוב מכולם. כמובן שעל פי הסוד יש פה דברים גבוהים ונשגבים במעלה של הלולב, שלכן מברכים דווקא עליו. אומרת המשנה, אחרי שהם נוטלים את הלולב, ומברכים, נוטלים את הלולב, אז כשאומרים הלל עם ארבעת המינים, אז יש פסוקים בהלל שבהם מנענעים את ארבעת המינים. והיכן היו מנענעים? בהודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו בתחילה, תחילת ההלל, וכן בסוף, מה שאומרים, הודו להשם כי טוב בסוף הפרק, לקראת, ה... לקראת סוף ההלל, וכן ובאנה השם הושיענה, גם שם נוטלים את, ה... את ארבעת המינים, דברי בית הלל. בית שמאי אומרים, אף באנה השם מצליחה נא, מצליחה נא, גם שם הם מנענעים. אמר רבי עקיבא, לא, באנה שמצליחה נא לא מנענעים. צופה הייתי ברבן גמליאל ורבי יהושע, שבאמת כל העם היו מנענעים את לולוויהם באנה שמצליחה נא גם כן, אבל בהם לא נהיינעו, אלא באנה השם הושיע נא. אתה רואה מפה שלא צריך לנענע באנה שמצליחה נא. שואלת הגמרא, מי דיבר על נענוע? מה נכר שמי? מי הזכיר את השם של נענוע? פתאום משנה מדברת על הנענועים. דיברנו עד עכשיו על הכשרות של ארבעת המינים. איך עברת ישר לנענועים? מי אמר לך שצריך לנענע? עונה הגמרא, ודאי שנאמר שצריך לנענע. המשנה הראשונה בפרק לולב הגזול. הטאם קאי, כל לולב. מה השיעור שלו? שיש בו שלושה טפחים, ועוד טפח רביעי כדי לנענע בו, אז הוא כשר. אז בדרך אגב, המשנה הביאה... כשרצתה ללמד אותנו את השיעור של הלולב, היא כבר אמרה גם שמנענעים בו. אז אם כן, כאמר, היכן מנענעים? אנחנו יודעים שמנענעים עם ארבעת המינים. היכן מנענעים? אז המשנה כאן אומרת היכן. תנן התם, משנה מסכת מנחות. שתי הלחם, שמביאים בחג השבועות, בזמן שבית מקדש קיים, ושני כבשי עצרת שמביאים ביחד עם שתי הלחם. היה מניף אותם. כיצד הוא עושה? איך מניפים אותם עם הכבשים, את שתי הלחם? מניח שתי הלחם על שני הכבשים, הוא מניח ידו תחתיהם, ומניף, מרים. איך היה הסדר של התנופה? מוליך קדימה ומביא אליו, מעלה למעלה ומוריד, שנאמר לגבי המילואים, ושם לומדים לכל התנופות. אשר הונף, זה הכוונה להוליך ולהביא, ואשר הורם, זה הכוונה שמרימים, שמרימ, בשביל ההרים צריך גם להוריד. מה הסיבה שעושים את התנופה הזאת? אמר רבי יוחנן, מוליך ומביא. היה עושה את זה לכל ארבעה צדדים, מזרח, מערב, צפון, דרום, למי שהאר ברוחות שלו, להראות שאנחנו עושים את המצווה הזאת לקדוש ברוך הוא, שכל האר ברוחות של העולם הם שלו. מעלה ומוריד כדי להראות שאנחנו עושים את המצווה הזאת למי שהשמיים והארץ שלו. במערב תנועה, תנוחי, הם הסבירו הסבר נוסף למה עושים את התנופה. אמר רבי חמא ברוקווה, אמר בשם רבי יוסי ברבי חנינא, מה הסיבה שהוא מוליך ומביא? כדי לעצור רוחות רעות שבאים מארבע רוחות הש... העולם, שלא יבואו רוחות שאינן טובות. מעלה ומוריד כדי לעצור כללים רעים, שלא יבואו כללים רעים. אמר רבי יוסי בר אבין, וי תימה, יש אומרים שאמר את זה רבי יוסי בר זבילה, שמזה שרבי יוסי אומר שהתנופה עוצרת רוחות רעות וכללים רעים, זאת אומרת שהרי מצווה מעכבין את הפורענות. הרי התנופה להוליך להביא זה לא עיקר הכפרה. עיקר הכפרה זה זריקת הדם, ובכל זאת זה שיערי מצווה, ובזכות זה אנחנו עוצרים כללים רעים, רוחות רעות, כי הן מעכבות על המצווה את הפורענות. שהרי תנופה, שיערי מצווה היא ועוצרת רוחות וכללים רעים. אמר רבה, את אותו סדר שאנחנו עושים תנופה בכבשי עצרת, שתי הלחם בחג השבועות, וכן בלולב, גם כן, מוליך ומביא לכל ארבע רוחות. העולם, מזרח, מערב, צפון, דרום, מעלה ומוריד, למעלה ולמטה, לאותה הכוונה שכל ארבע רוחות העולם של הקדוש ברוך הוא, השמיים והארץ של הקדוש ברוך הוא, וגם לעצור רוחות וטללים שאינם טובים. מספרת הגמרא, רב אחא בר יעקב, ממתלי היה מוליך את העלולה וארבעת המינים, ומאייטלי היה מביא, ואמר, כשהוא היה מוליך ומביא, דין אלולב, גירה בעיני דה סיטנה, זה כמו חץ בעיני השטן, שהוא רואה שאין לו כוח להוריד מעל עם ישראל את עול המצוות. אומרת הגמרא ולאו מילתא היא, זה לא נכון לומר את זה מפורש בפה, אלא רק לחשוב ככה. למה? כי אם הוא יאמר את זה בפה, אז חלילה משום דעתי, העץ הרע להיגרויה ביה, ולעץ לו לחתור נגד הקדוש ברוך הוא. אז לכן שלא יאמר את זה, אלא רק יחשוב. נסיים בדבר טוב. המדרש אומר, שהארבעת המינים זה באמת כמו חץ, כמו כידון שמראה על הניצחון שלנו. המדרש אומר בפרשה ל', אות ב', אמר רב אבין, משל לשניים, שנכנסו אצל הדיין, ולט ענן ידעין מן, מן הוא נוצח, לא יודעים מי ניצח ביניהם, מי מביניהם ניצח, אלא מן דנסיו בעיין בידי, מי שלקח את הכידון בידיים, ענן ידעין דאו ניצוחיה, אנחנו יודעים שהוא זה שניצח. מה נמשל? כך ישראל ואומות העולם, באינו מקטרגים לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה. לא יודעים מי ניצח, לט ידין מה נצח, אלא במה שישראל יוצאים מלפני הקדוש ברוך הוא בחג הסוכות אחרי גמר החתימה הטובה. הם יוצאים ולולביהן ואתרוגיהן בידן. ענן יודעים, אנחנו יודעים בישראל ניצוחה היה, ישראל ניצחו בדין וזכו בדין. לפיכך משה מזהיר לישראל ואומר להם, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי את סדר ואת כל ארבעת המינים, ובזה אנחנו יודעים שאנחנו ניצחנו בדין, ונזכה לחיים טובים ולשלום. עד כאן דף למד